שלום לכולם ושלום לכל מי שמנוי ורשום לערוץ שלי, לחיים ולברוכת. אז עכשיו אצל האשכנזים עכשיו מתחילים להגיד את הסליחות, ויש סיפור על אחד מגדולי החסידים של בעל התניא, של האדמו"ר הזקן בעצם. אמנם הוא היה חסיד, אבל הוא גם היה קצת בלשון המעטה ליצן. ופעם אחת הוא הלך לזוג שסקנים, וכמובן זה היה כמו הסבא שלי, ומיד במשיסה בעצם מתחילים להגיד את הסליחות. אז הם אמרו לו, קום, אומרים עכשיו את הסליחות. הם דפקו לו בדלת ואמרו לו, קום. והוא עשה את עצמו כאילו נרדם, אבל לא. אז אחרי שהם כאילו העירו אותו, אז הוא התעורר. ושאל אותם בשביל מה אומרים את הסליחות. אז הם הסתכלו עליו כמו משוגע, מה זה בשביל מה? כדי שהפרה תתחלב וכדי שהתרנגולים יתנו ביצים, וכדי שהתפוח אדמה יהיה טוב, בשביל זה אומרים את הפליחות. אז הוא אמר להם, סויה, אתם ככה זוג מבוגרים, וככה אתם אומרים על הסליחות, תתביישו לכם. ואז הוא הסביר להם על פי החסידות ועל פי הקבלה בעצם למה אנחנו אומרים את הסליחות. וכמובן שלמה אנחנו אומרים את הסליחות, לא כדי שהפרה תתחלב, וגם לא כדי שהתרנגול תיתן ביצים, אלא הקדוש ברוך הוא
ובן שם אבא שלנו. ואנחנו בן שם הבנים שלו. ואנחנו לפעמים עושים הרבה בעיות. ואז מגיע שבת סליחות, ואחרי שבת סליחות, במשי שבת שומרים את הסליחות. אז בעצם אנחנו כרגע מבקשים מאבא שלנו שנסלח לנו על החטאים שלנו. וכמובן שהקדוש ברוך הוא סלח לנו כל שנה. וגם ההתוועדות הזאת וההתוועדויות שבעזרת השם יהיו אחרי זה, מחר וכולו, זה ההתוועדויות האחרונה לראש השנה. כן? שבעצם בראש השנה אנחנו ממליכים על עצמנו את הקדוש ברוך הוא למלך. וגם את הרבי כמובן. אז בראש השנה אנחנו בעצם ממליכים את הקדוש ברוך הוא למלך עלינו. איך? על ידי השופר, על ידי זה שאנחנו תוקעים בשופר, אנחנו ממליכים את הקדוש ברוך הוא למלך עלינו. ובעצם אבא של הרבי כותב זה מובן מהזוהר, כן? שמי ערב ראש השנה, עד שתוקעים בשופר, אז הכל, כל החיות של העולמות נעלמת. אבל על ידי זה שאנחנו תוקעים בשופר, אז החיות חוזרת. והבן שם טוב סיפר על זה מסל. המסל זה על מלך. על מלך. שהבן שלו הוא ברח מהארמון. והבן של המלך הזה יום אחד אחרי זה שהוא ברח ולא עם כל הצודדים וכל האנשי שוק. יום אחד
הוא גילה שהמלך מחפש מחרב. ואז הוא הלך לארמון, ורב עם השומרים, ואז המלך הוא שמע את המריבה הזאת, ואז הוא שאל, תגידו, מה זה המריבה הזאת? ואז השומרים אומרים לו, תקשיב, יש כאן מישהו שלא מוכן לזוז. ואז המלך הוא קלט את אבא שלו. הבן של המלך הוא קלט את אבא שלו, אבל הוא לא ידע איך לדבר. אז שק, ואותו דבר עם השופר. אנחנו במשך השנה שלנו עבירות, ושכחנו שאנחנו הבנים של הקדוש ברוך הוא, שבעצם הקדוש ברוך הוא אבא שלנו. אנחנו כמובן שכחנו את זה. ואנחנו לא יודעים בעצם איך לבטא את זה. אז אנחנו תוקעים בשופר, ואז הקדוש ברוך הוא שולח לנו. ומצאתי מיימר של הרבי. גדול לו הכנסת שכים מהקבלת פני שכינה, דכתיב. ויום רדני, אם נמצאתי כאן בעיניך, אל נתעבור בגומר. והיינו שאף על פי שהיה, יש לו עניין דקבלת פני שכינה, כמו שכותו וירא לו בבית. מכל מקום, הניח אליו קדוש ברוך הוא והלך לקבל האורחים. למה? למה בעצם אברהם אבינו עזב את הקדוש ברוך הוא והלך לקבל את כל האורחים, את כל השלוש מלאכים? כיוון שאנחנו צריכים גדול מהקבולת פני שכינו, כן? אז בעצם בגלל שהכנסת אורחים גדולה הרבה יותר מקבלת השכינה, אז בגלל זה אברהם אבינו עזב את הכל והלך לאורחים. ולאובין גויד ילמד עשינו דחנו ששוחים יש לבר תחילו גויד ילמד עשינו דקבולת פני שכינו. אז בפסקה הזאת
שתמיד ינדב ירלו בבית. שעפין זה יופן גית אלוהים ינדח נשישכים שגדול זיל יתר מהקבלת פני שכינו. אז בעצם במען, בפסקה הזאת הרבי אומר, הרבי פה בעצם שואל שאלה. למה אברהם אבינו, אחרי שהוא עשה את הברית ואת הברית מילה, אז כתוב, ויער עליו הוויה. אז כתוב שהכנסת אורחים גדולה הרבה יותר מקבלת השכינה. אז הרבי שואל פה, אז הרבי אומר שצריך לבאר למה גודל מעלת העניין, למה הכנסת אורחים גדל הרבה יותר מקבלת השכינה. ואין עניין בזה כפי שמבאר כבוד קדושת מערבך, כבוד קדושת אדמו"ר הסמ"ך צדיק, בעל יום ההולדת, ערב ראש השנה, זה היום הולדת של הסמ"ך צדיק. במים ירד ברמת כאילו וירא אליו הוויה שנדפס באור הטרף. בפירוש דברי הגמרא, קודם ברוך הוא בכחלים. אז בית ספר אור התורה, שזה של הסמ"ך צדיק. אז שמה הוא מבאר את ה... הוא מפרט את דברי הגמרא. של הקודש ברוך הוא ביקר חולים, ככתוב וירא אליו הוויה בלוני ממרי. יום שלישי למילתו היה, ובא הקודש ברוך הוא ושאל בשלמי. שיינים, החיילים בעלם השליינים, וכמו שכתוב, סמכו לי בעשיתוס ובגומר, ככל השעבר אני. שפכן את כל השעבר, היינו שעבר לקודם בוחו, חודר אותו. נימת אדם נמת עם דור דבדי. כל כך עד שנעשה חולה. אז כתוב, סמכו לי בעשיתוס. סמכו לי בעשיתות, כחולת אהבה אני. זה בחינת חולת אהבה, זה שאנחנו כל כך אוהבים את הקודש ברוך הוא, עד שזה חודר עלינו.
אז אנחנו כאילו חולים, אבל אנחנו חולים על הקדוש ברוך הוא. ואין ידי צריך בדרגות הכי עליונות, והעניין הזה צריך בדרגות הכי הכי עליונות, כידוע מה שכתוב בכתבי הרד"ל, שחל בגימטריה מ"ט 49, שמורה על דרגו שישנם כל 49 עשרה בינה בשלמות, ואף שזוכרו הרי זו דרגו. הרטון מעלין שיכולים להגיע אליה, כמה מרדן 50 שערי בינה נבראו בעולם, וכולם נתנו למשה רבנו חוץ מה-49 שאמרנו, שנאמר ותחסרו מעט מאלוקים. בכל מקום, הרי זה עדיין בבחינת חולה 49. למה? בגלל שחסר את שר ה-50, שר הנון. ואדרבה, כאב השנים שבדרגה כזו, שיש לו עניין, הבן הבשלימות, 49 שר הבינו, אז הם הבינו ביתר שיש עניין מעלה יותר, שעוד לא השיג עדיין, שזה שר ה-50, ומצד זה נעשה שלו חולת אהבה ביותר. חולת אהבה אני, וזהו גם משם מה שכתב בסימח צדיק בשורש מצוות התפילה בעניין אהבה רבה דבחינת מליבת מים ובין חולה לחופשתי באורש, שלא לחפוש שום דבר חוץ מהקדוש ברוך הוא. אפילו יש שיר כזה, ריבונו של עולם, אני כל כך אוהב אותך, לא רוצה עוד שום דבר אחר מלבדך, ולא אפילו שמיים וארץ הם גן עדן, העליון והתחתון, אלא תהיה אהבה רק לא יתברך לבדו. דהיינו רק לקודש ברוך הוא, למהותו ועצמותו. וכפי שמוסיף שכך היה נשמע על לשון מהאדמו"ר הזקן. שהוא היה אומר בדבקות, אני לא רוצה לא את הגן עדן שלך ולא את העולם הבא שלך, אני רוצה לברך אותך. והיינו שדבקותו של אדמו"ר הזקן באופן דמי לבסמן ולמחול לחופשתי, שאיננו חופש בגן עדן ובעולם הבא, שזו עניין 49 שער הבינו, כי רק במהותו ועצמתו יסבורך, שזה שער הנון. וזה בבחינת חולה אהבה, חולת אהבה.